שלום, ברוכים הבאים ללייב השבועי, אני ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, והמארחת שלכם כל יום ראשון בשעה אחת בעמוד הפייסבוק שלי, וכל שבוע אני מדברת על נושא אחר, הרבה פעמים קשור לאיזשהו מאמר רפואי או מדעי שקראתי, או איזשהו ספר שאני... קורית או משהו בכלל שלמדתי ולפעמים איזשהו רעיון שחשבתי עליו בבקשה אם אתם רואים את ההקלטה הזאת תעשו לי לייק אם אתם רואים את זה בערוץ היוטיוב שלי אז תעשו לייק בסרטון הזה ותרשמו לערוץ יוטיוב שלי יש שם הרבה דברים נורא מעניינים וכמובן שאתם מוזמנים גם לשתף את זה עם החברים שלכם אם אתם חושבים על מישהו בזמן שאתם רואים את הסרטון הזה. והיום אני רוצה לדבר על ספר שאני חושבת שאני בטח אדבר עליו יותר מרק לייב אחד, שהוא נקרא The Happy Chemicals in Your Brain. זאת אומרת, חומרי האושר של המוח, ובעצם הספר הזה מדבר מאוד בהלימה עם שיטת היעד, שאנחנו כבני אדם שיש לנו מוח שיכול אפילו לדמיין דברים שלא קיימים, בניגוד אולי לחיות אחרות, אנחנו יכולים להפעיל את המוח המודע שלנו כדי לשלוט על החלקים הפחות מודעים והפחות נשלטים באופן כללי במוח. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים שבני אדם יש להם מוח, קליפת המוח, המוח הפרה זה נקרא נאו-קורטקס, כן, שזה המקום איפה שיש היגיון, וכוח רצון, ומוסר, וללמוד לקחים, ושפה, וזיכרון מודע, כן, גם תנועות רצוניות, ב... כאילו, הבאות מהמקום הזה, וזה בעצם החלק של המוח שעושה אותנו, בני אדם, והוא הרבה הרבה יותר מפותח מכל חיה אחרת. לעומת זאת יש לנו את החלקים של המוח שהם פחות מודעים כמו החלק הלימבי, החלק איפה שיש רגשות, עיבוד רגשות וגם המוח הזוחל שזה איפה שכל הדברים האוטומטיים כמו נשימה, שיווי משקל, קצב לב, כל מיני, לחץ דם, כל מיני דברים כאלה. עכשיו הרבה פעמים לדוגמה כלבים או חיות אחרות יותר מונעים ממה שמרגיש טוב ולא מרגיש טוב וגם אנחנו אנחנו כבני אדם, יש לנו נטייה לאהוב, זאת אומרת, מה שעושה לנו טוב, אנחנו רוצים, נמשכים אליו, ומה שעושה לנו לא טוב או לא נוח לנו או כואב לנו, אנחנו באופן טבעי נרצה לברוח ממנו. ויש עוד דבר שחשוב לדעת, שאנחנו כאילו נולדנו והביולוגיה שלנו עובדת לכך שאנחנו תמיד נשים לב יותר למה שכואב והבריחה מהכאב. ושלום לכל המאזינות, איזה כיף שיש לנו, צופים, בבקשה תעשו לייק לסרטון הזה, אני כל כך אוהבת לראות שככה מקשיבים ושומעים. אז הרעיון הוא כזה, הרבה פעמים אנחנו, כשאנחנו הולכים לראות, את, משהו מרגיש טוב, קודם כל הוא מרגיש הכי טוב בפעם הראשונה, כן? בפעם הראשונה שתואמים את הטעם החדש הזה בגלידות, בפעם הראשונה ששמים שמלה יפה, בפעם הראשונה שנוסעים באוטו חדש, זה תמיד משהו מיוחד שלא חוזר על עצמו. בפעם השנייה שנכנסים לאוטו החדש, גם שזה אוטו ממש יותר משודרג ממה שהיה קודם, זה לא אותו וואו כמו הפעם הראשונה. כששמים את השמלה שחנינו ממש במיוחד בשביל החתונה, בפעם הראשונה זה אנחנו מרגישות מיליון דולר. בפעם השנייה זה ממש נחמד, אבל בפעם החמישית או השישית, זה אותה שמלה, נכון? כאילו זה עוד שמלה במלתחה לחתונות. זאת אומרת, ה... עכשיו זה לא סתם, וזה לא בגלל שאנחנו לא יודעות להעריך את הדברים הטובים בחיים. זה פשוט שהמוח שלנו לומד להתרגל לגירוי המאוד חזק. כשיש לנו, כשמשהו טוב קורה לנו, מופרשים במוח שלנו חומרים. חומרים, זאת אומרת, לדוגמה, אם זה משהו שעושה לנו וואו, גדול כזה, אופן פיטמי, כמו באוכל טעים, כאילו באוכל היפר טעים, כמו מבעמים מתוקים, בצקים, מזון היפר מעובד, בפעם הראשונה שתואמים את הטעם החדש הזה של היוגורט או העוגה או הגלידה והביס הראשון זה וואו מטורף, זה דופמין. זה החומר שעושה וואו. ואז יש לנו את הסרוטונין, מה שעושה לנו הרגשה נעימה וטובה. לדוגמה, כשאנחנו עושים, רואים את השקיעה בשמש. בחוף הים, אז, ויש איזה מין תחושה של רווחה. עכשיו, התחושה הזאת לא נמשכת באותה עוצמה כל הזמן שהשמש שוקעת, נכון? זה מין כזה מסתכלים ועושים, איזה מדהים, איזה יופי, איזה רווחה ושלווה אני מרגישה, ואז כאילו העוצמה של התחושה יורדת. אותו דבר אגב בעניין של מה שנקרא האנדורפינים, מה שמשכך כאב. לדוגמה, אממ, מה, לדוגמה, הרבה פעמים עיסוי משחרר אנדורפינים, גם אקסיטוצין, שזה הורמון אהבה. וגם זה, כאילו, הדקות הראשונות או הדקה הראשונה שעושים עיסוי טוב, הדקה הראשונה זה... פשוט מרגיש נפלא, אחר כך זה עדיין מרגיש טוב, אבל זה ממש לא אותו דבר. ואם נלך לאותו מעשה שהיה ממש מדהים בפעם הראשונה, ונלך פעם שנייה, הרבה פעמים, כן, או נעשה את היום ספא, עשינו יום ספא, וזה היה פשוט מדהים באותו יום, ואז אנחנו הולכים לספא עוד פעם, ומצפים לשחזר את אותה חוויה ראשונית שוב, ואפילו אם זה כיף, בדרך כלל זה לא יהיה ממש אותו דבר כמו שאנחנו דניינו לעצמנו. נמצאים קצת אכזבה. כאילו, לא מה שציפינו. עכשיו, זה, המוח שלנו בנוי ככה, שכשיש הגירוי הראשוני הוא תמיד החזק ביותר, כדי שנרצה לחזור עליו. אבל בפעם השנייה והשלישית וכולי, המוח יודע להתרגל. עכשיו, הרבה פעמים הדברים ש... מרגישים מאוד טוב בצורה מאוד קלה, כאילו בלי להתאמץ יותר מדי. הדברים שמפרשים לדוגמה הרבה דופמין, כמו מתוקים ובצקים, כל המזונות האלה, נכון? יש להם תופעות לוואי. זאת אומרת, מצד אחד הם מרגישים נורא טוב, ובגלל שהגירוי הוא מאוד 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 חזק, יש לנו מוטיבציה מאוד חזקה לחזור על אותה גירוי ראשוני. ואז אנחנו תואמים את הגלידה בפעם השנייה. או הביס השני או השלישי, וזה לא, כן, או אנחנו פ, פעם הבאה תואמים אותו, וזה לא בדיוק אותו טעם, אותו וואו שאנחנו ציפינו לו, אז אוכלים יותר. וזה לא אותו דבר, ולא הגענו לזה עדיין, אז אוכלים יותר. ואז כבר נכנסים לאיזה מין לופ כזה, של במיוחד בחומרים ממכרים, ואם יש לנו את הנטייה האישית להתמכר אליהם, כמו לא מזון, אז נכנסים לאיזה מין מעגל כזה של ככל שאוכלים יותר, רק רוצים יותר. וזה בעיה, כי זה לא בריא. עכשיו, בדרך כלל גם אנחנו באיזשהו דילמה. נכון, מצד אחד רוצים, מצד השני, ההיגיון שלנו יודע שזה לא בריא ולא רוצים, ויש איזה מין מאבק שנכנסים אליו. עכשיו, מה שמסתבר, ככל שאנחנו חוזרים על פעולה מסוימת, ככה היא נהיית יותר קלה. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים... שבאים אליי לגמילה מסוכר, השבוע הראשון הוא ממש קשה. כי קודם כל, עצם, כמו שאמרנו, המוח שלנו יודע לדמיין משהו שלא קיים, והם אומרים, עצם הדמיון, עצם המחשבה של להיות בלי סוכר, זה משהו שהוא נראה להם ממש בלתי אפשרי, נורא נורא קשה, אבל כשמתחילים לעשות את הפעולות, והכי הכי חשוב זה שכשמתחילים לחזור על אותן פעולות, אז בהתחלה זה מאוד לא נוח ומבלבל וזה קשה וכאילו, ואיך אני אסתדר וצריך להקדיש לזה הרבה מאמץ והרבה מחשבה, אבל לא לוקח הרבה זמן, כמה ימים, שבוע, שבועיים. ומתחילים, ככל שחוזרים לזה עוד יום בלי סוכר, ועוד יום בלי סוכר, ועוד יום בלי סוכר, זה מתחיל להיות יותר ויותר קל. ואז מה שמתחיל לבוא לידי ביטוי, זה החומרים שמופרשים במוח, שעושים לנו טוב, שלא קשורים לעונג המיידי, לוואו המיידי הזה של האוכל, אלא לרווחה שקורית, קודם כל, מזה שהצליחו. לא לאכול סוכר עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום וזה מתחיל להרגיש טוב ואז גם הרווחים של אתם יודעים כשאוכלים הרבה בצקים וסוכרים זה גורם לנפיחות זה גורם לאי נוחות בבטן לצרבת לשינה קשה להרגשה גם פנימית פשוט לא טוב כי אנשים יודעים שכאילו נכנעים למעין איזה מין רצון לא נשלט ואז עובר עוד יום שהצליחו לשלוט ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, עם הליווי המקצועי הנכון, ומתחיל להרגיש טוב עצם זה שלא נכנעים לדחף הזה. ואז פתאום יש הפרשה של הסרוטונים, כאילו בא לידי ביטוי החומר שעושה לנו רווחה פנימית על חשבון הוואו הזה של האוכל, שבעצם לא קורה כל כך באיזשהו שלב. אז זה... מה שהמסר העיקרי שלי היום זה שכשרוצים לעשות כל שינוי, בטח שינוי באוכל, צריך להיות נכונים לשני דברים. צריך להיות נכונים לאיזושהי אי נוחות ראשונית, לפעמים גם משמעותית, אבל כאילו איזושהי משוכה של חוסר נוחות ולפעמים אפילו פחד או סטרס או לחץ ולעבור אותו. ו ולעשות את המעשים ולפעולות למרות שזה לא נוח, ואז גם כשזה מתחיל להיות יותר קל, לחזור על זה שוב ושוב ושוב כל יום. לפי הספר הזה שאני קראתי על הכימיקלים השמחים ואיך כאילו לשלוט במוח כדי להפריש כמה שיותר כימיקלים שמחים, הם מדברים על חזרה של לפחות 45 ימים בלי הפסקה, כל יום ביומו. זאת אומרת, שלדוגמה אם רוצים ועוד דבר שהיא אומרת שאני חושבת שזה מאוד מאוד נכון זה להציב איזשהו גבול שהוא מעשי. זאת אומרת אם אני אחליט נגיד אוקיי אני אכלתי לא טוב, אני רואה את זה הרבה פעמים באנשים שמתקשרים אליי ונרשמים לאיזושהי סדנה, ואז אומרים, גם נרשמתי לחדר כושר ולקחתי מאמן אישי, וכאילו בחדר כושר, וגם אני רוצה כבר להתחיל, למרות שהסדנה מתחילה בשבוע הבא, מה עושים? ומה שקורה זה כשמחליטים על יותר מיני דברים בבת אחת, אז זה קשה, ונשברים. כי זה קשה לעשות גם כושר, גם שינוי תזונתי, גם כאילו ללכת לישון עד עשר וחצי, להיות במיטה כל לילה, וגם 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 וגם, והכול נכון, אבל כשמנסים לעשות יותר מדי בבת אחת, אז אי אפשר להחזיק את זה באמת כל יום, יום ביומו, ככה להתמיד בזה, זה קשה מדי. ואז נשברים, ואז מה קורה? נכנסים לתסמונת, אם כבר, אז כבר. טוב, לא הצלחתי, הכישלון מפריש לנו את החומרים של סטרס ו ולא טוב לנו ואנחנו מרגישות לא נוח ואז אומרים טוב אם כבר לא הצלחתי אז אני כישלון ומה זה משנה יאללה אני אוכל מה שבא לי אני אעשה מה שבא לו אני יושב כל הערב מול הטלוויזיה וכאילו מחר ניקח את עצמי בידיים שוב אבל מחר זה עוד יותר קשה כי לא הרצף נשבר ואז דוחים את זה בעוד יום, ואז אומרים טוב נו יום חמישי סוף שבוע מה שבת זה קשה להתחיל תהליך אני אתחיל ביום ראשון, ויום ראשון הופך להיות אחרי פורים ואחרי פורים הופך להיות אחרי פסח ואני לא צריכה לספר לכם את הציפור. אז העניין הוא כזה כל שינוי כדאי לקחת קודם כל איזושהי מטרה שהיא בר השגה מבחינתכם. עכשיו אם אתם לוקחים כאילו מטרה גדולה כדאי שזה יהיה באיזשהו ליווי אבל גם זה תדעו שאתם יכולים לעשות את זה גם אם יש חששות או ספקות זה בסדר אבל אתן יודעות שזה משהו שאם תתמסרו אליו אתם תוכלו לעשות את זה ואז כאילו באמת לקחת מטרה שהיא בת השגה לחזור עליה 45 ימים מינימום בלי הפסקה ולכן כאילו אני אה, לא סתם ההשגה שלי היא שמונה שבועות כי באמת זה מכסה את 45 ימים האלה ואפילו יותר האמת שאני אומרת שבתזונה במיוחד כאילו מי שרוצה להיגמל מסוכר וקמח צריך לחוות את זה כדי לחוות את הרווחים האמיתיים את ההרגשה הנפלאה והטובה שיש מלהיגמל לחלוטין מסוכר וקמח וזה באמת קודם כל שתדעו, זה הרבה פחות קשה ממה שנדמה, ממה שהדמיון שלנו חושב שזה, אבל דבר שני, כדי באמת להרגיש את הרווחה האמיתית, בדרך כלל צריך, לא, צריך 90 יום. אני מכפילה את 45 ימים האלה, אבל גם כאן אפשר לחלק את זה לצעדים קטנים. כל פעם להתקדם עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ולהתמיד בו, ועוד משהו להתמיד בו, ועוד משהו להתמיד בו. הדרך להצליח זה לא להסתער על הכל בבת אחת ואז להישבר. הדרך להצליח בשינויים זה כל פעם לקחת עוד ביס, ולהתמיד בו ועוד ביס, ולהתמיד בו ועוד ביס. לכן, לדוגמה, כשמתחילים את הסדנה שלי ועושים גמילה מסוכר וקמח, שזה דורש המון אנרגיה, גם של הגוף, גם של, ה, כאילו, של המחשבה, של המודעות, שזה אני בדרך כלל ממליצה אפילו להוריד ב, כאילו, בפעילות גופנית. לא להתחיל, זה לא הזמן, כאילו ביחד עם ההרשמה לתוכנית שלי, לעשות מינוי, מנוי חדש בחדר כושר. זאת אומרת, לחכות. אחרי שההרגשה הטובה מהאוכל קורה, אז לבד יש חשק לעסוק, לעסוק בפעילות גופנית, ולא חייבים להכריח אותו. אז, אז זה באמת המסר שלי. אתם רוצים לעשות דברים שהם, שהם טובים לכם, אבל אתם יודעים שזה דורש מאמץ, תפרקו את זה למטרות שאתם יודעים, שאתם ברי השגה, ואז פשוט לחזור על הרבה פעולות קטנות ברצף, ותראו שכל פעם זה נהיה יותר קל ויותר קל, וההצלחה מביא את ההצלחה מביאה את ההצלחה. עכשיו הנטייה שלנו תמיד זה לשים לב למה שלא עשינו בסדר. הרבה פעמים בתחילת הגמילה לא הכל הולך מאה אחוז חלק, ואז אומרות, טוב, הצלחתי לא לאכול סוכר וקמח לבן, אבל בלה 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 בלה. ואני תמיד אומרת, ככל שתגידו, אבל, ככה תחת יגדל. זאת אומרת, אם אנחנו באופן, וזה הנטייה הטבעית שלנו, לחפש את הסכנה, לחפש מה חסר, לחפש איפה האריה מסתתר מאחרי השיח, כי ככה שרדנו, אבל היום הסכנות שלנו הן לא סכנות מיידיות של חיים ומוות, אלא יותר סכנות של well-being, כן, של רווחה, של חברתי, של כל מיני דברים כאלה, ואז חשוב לשים לב ולהיות מודע ולדעת איך המוח שלנו עובד ואז אפשר באמת לפעול בצורה נכונה ולקבל את זה בהבנה ששמים לב באופן טבעי לדברים שחסרים ואז בצורה מודעת להסיט את תשומת הלב להצלחות ולדברים הטובים כי אנחנו מרגישים טוב מהדברים הטובים. זה מה שמפריש אצלנו במוח את החומרים של הרגשה טובה. הדופמין והסרוטונין והאינדורפינים והאוקסיקטוצין, כל החומרים שעושים לנו טוב. כשאנחנו שמים את הפוקוס שלנו, את תשומת הלב שלנו על ההצלחות בחיים, על מה שכן עובד, על מה שכן יש לנו ועל מה שכן טוב, אז זה עושה לנו חשק לעוד טוב. כשאנחנו מסיבים את תשומת הלב שלנו על החסר, זה מה שקורה, זה מה שנותנים לו את הכוח. אז בואו גם עכשיו, בזמנים המאתגרים שלנו, עם הקורונה, הנה הסגר מתחיל להיפתח, אפילו קצת יותר קל, אנחנו נושמים קצת לרווחה, זה הזמן להתחיל לחשוב על הדברים הטובים שיש לנו היום, לחשוב על שינויים שאנחנו רוצים לעשות ולהציב בפנינו מטרות מציאותיות. וחזרה על זה כל פעם, לפחות 45 ימים, יום אחר יום. שיהיה לכם המשך צבוע נפלא, יום אה, יום נפלא, ובאמת שיהיה לנו המון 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 דברים טובים. אוהבת אתכם, להתראות ביום ראשון בשעה אחת בבקשה, אל תשכחו, שימו פה לייק, הרשמו לערוץ היוטיוב אם אתם רואים את זה שמה. והעבירו הלאה, אם אתם חושבים שיש אנשים אחרים שצריכים לשמוע את הסרטון הזה, להתראות.